ידעתם שיש דרך לחסום מניפולציות? דרך מאוד פשוטה שבסוף זה בסך הכל אומר להיות בטוחים בנתונים. מה זאת אומרת? אם עכשיו את ביקשת מהבן זוג שלך להפסיק לדבר עם בחורות באינסטגרם, וביקשת ממנו והוא אמר בסדר. ואחרי שבועיים פתאום הוא עוד פעם דיבר עם מישהי. עובדתית את יודעת שביקשת, הוא אמר בסדר, הוא לא עשה את זה. הנתונים אומרים, רצית משהו, ביקשת, הוא אמר, הוא לא עשה. זה המצב. את משתפת אותו שזה מפריע לך. ואז פתאום הוא יכול להגיד, אבל מה עם כל הפעמים שאת עושה ככה וככה, וזה לא באמת, רק דיברנו, רק היינו ידידים פעם, וזה, זה לא משנה. הנתונים הם ביקשתי, אמרת, לא קרה. את מספיק בטוחה במה שאמרת, ואז הוא לא יכול להפוך את זה עלייך בשום צורה. את פשוט בטוחה בזה. תעשו את זה, תראו איך הזוגיות שלכם או משתחררת, כי הם כבר לא יכולים לעשות עליכם מניפולציות, או שאתם פשוט מתקנים אותה, כי אתם מפסיקים לא להציב גבולות ואתם מתחילים לעמוד על שלכם.